פרק מספר 10 במסע שלי, מכבי חיפה יוצא לדרך, והפרק הזה מתחיל במטרת לייקים. 111 לייקים, 1-1-1, וכבר ביום שלישי עולה פרק מטורף. למה הוא מטורף? את זה אתם תגלו בסוף הסרטון, אבל כל מי שכאן ועדיין לא נרשם, עכשיו להירשם, עכשיו לרדת למטה, ובנוסף לייק, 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 כולם לעשות לייק. אני אוהב אתכם מאוד, בואו נתחיל את המשחק הראשון. ואנחנו יוצאים לדרך למשחק הראשון של הפרק הזה. במחזור הקודם ניצחנו 1-0 משער של נחמני, כרגע אנחנו עדיין עולים בצורה התקפית. דקה 31, טלב טוואטחה עם הכדור, מוסר את זה למיכאל אוחנה, בן הגיע לקניקובסקי, טעות שם של המגן, מסתובב יפה, ניקיטה, משאיר את זה לאוחנה, זה חייב להיות בפנים, ומיכאל אוחנה מעלה אותנו ל-1-0 בדקה 32, בהזדמנות הראשונה שלנו במשחק הזה. איזה כדורגל נהדר, ואיזה כדור של ניקיטה. בואו נראה את זה פעם נוספת. איזה סיבוב, טעות שם של ההגנה. וניקיטה, שיר בנגיעה לאוחנה, שלא מתבלבל. 1-0, מכבי חיפה. דקה 43, קניקובסקי עם הכדור, אנחנו מתקרבים לסיום המחצית. ניקיטה עם ההזדמנות! החוצה. ואנחנו יורדים למחצית הזאת, באמת, בלי יותר מדי הזדמנויות, אנחנו בסך הכל מובילים 1-0. אני לא מצליח להניע יותר מדי את הכדור, כי אשדוד בבונקר מטורף, הם אפילו לא בועטו פעם אחת, הם מחזיקים את הכדור מאחורה, וזה גם צריך לעשות איזשהו שינוי, איזשהו חילוף. אז רוקביץ ילך לימין, סתיו נחמן ייכנס במקום דוניו, אוחנה יהיה קיצוני שמאלי, וחזיזה ייכנס במקומו של קניקובסקי. דקה 65, ביו עם הכדור, אופרי ארד יוצא אליו, ביו מקבל את זה, זה נראה טוב, ביו בועט את זה, זה בעמוד ופנימה. חבל, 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 באמת, הזדמנות ראשונה של אשדוד, ואנחנו כבר סופגים. הם פשוט משחקים בונקר נורא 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 צפוף מאחורה, שאני לא מצליח לעשות שום דבר. ובהתקפת מעבר אחת, הם שמים לנו שער, פשוט חבל, דקה 65, אנחנו ב1-1, ביו עם יופי של סיומת, בואו נראה את זה פעם נוספת. יופי של כדור שם, מסתובב, טעות של אופרי ארד, עשה שם חור ענק, הגול הזה רשום עליו, וביו, פצצה לקורה פנימה, הגול הזה על אופרי. סתיו נחמני נותן את זה לחזיזה, חזיזה בועט את זה, וזה צמוד לקורה, עוד הזדמנות מרחוק. חבל, חבל, אנחנו חייבים לנצח, אנחנו יכולים להפסיד, אנחנו קרובים מדי לקבוצות האחרות. חזיזה עכשיו, מוסר את זה לשרי. שרי בנגיעה לנטע לוי. נטע, עובר יפה, זה נראה טוב, נטע מסובב, איזה צמוד לעמוד. עכשיו ביו, איזה חור בהגנה, איזה חור בהגנה, אני לא מאמין. הנה אחת על אחת, ג'וש יוצא וג'וש מצליח להציל את זה, שלומי אזולאי, לביו, זה לא נגמר. יאללה, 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 אופרי ירד הפעם במקום, חוטף את זה. חילוף אחרון שלנו, ארינגטון ייכנס במקומו של שרי. דקה 84, מבוקה עם הכדור, לניקיטה, עם העקב לנחמני, נחמני בועט. את ג'רפי במקום, חבל. סתם נחמני מתעצבן על עצמו שהוא לא כבש את זה. מבוקה מרים את זה, ארינגטון הוגח את זה, וזו הצלה מהקו, אני לא מאמין כמה שזה היה קרוב. מיכאל אוחן עכשיו לנחמני, מוסר את זה לניקיטה, ניקיטה בועט את זה, וגם זה בחוץ. שער לנו 2.5 דקות, זה שוב פעם הולך למשחק של איקס, של טקו, לא מאמין. 2 דקות אחרונות, סתם נחמני עם הכדור, מוסר את זה לחזיזה, איזה כדור לניקיטה, אני לא מאמין, דקה לסיום, איזה שער ענק. דולב חזיזה עם אחד הבישולים הכי יפים שהיו לנו כאן העונה, אין ספק, וניקיטה עם סיומת מושלמת, אבל חייבים להתייחס פה לבישול המטורף הזה. איזה כדור, איזה ראייה, ניקיטה עם הצ'יפ, אנחנו ננצח את המשחק הזה, איזה משחק ענק, ואנחנו באמת מנצחים אותו 2-1, ניקיטה רוקביצה. פשוט לא מפסיק לכבוש, אנחנו בועטים 8 בעיטות מול 2 של אשדוד. ניצחון סופר חשוב, ביתר ומכבי תל אביב יוצאות בתיקו 2, זה מעולה לנו, ובאר שבע מנצחת 3-1 את קריית שמונה. כרגע במצב הטבלה אנחנו רחוקים, אנחנו מובילים ב4 נקודות ממכבי תל אביב, הם רחוקים מאיתנו, בואו נמשיך ככה. כמו שאפשר לראות, קיבלתי הצעות על שרי וניקיטה רוקביצה, שתיהם יחסית מבוגרים, אבל אני כמובן אסרב לשתיהם. גם ההצעות מתחת למחיר, אין לי, הם שחקנים פשוט מדהימים, במיוחד ניקיטה, אני לא אמכור אותם. בואו נתקדם למשחק השני נגד מכבי פתח תקווה. במחזור הקודם זה נגמר ב-1-0 לנו משער של ניקיטה רוקביצה. וכבר בדקה העשירית, פאול על ניקיטה רוקביצה, בואו נראה את זה פעם נוספת. המשחק הזה התחיל חם. ניקיטה מקבל את הכדור ומקבל גם דריכה קטנה על הרגל.
ראינו את ניקיטה מול בני סכנין, כובש פעמיים באותו משחק. 31 מטר, ניקיטה בועט את זה! ינקו במקום! יופי של ביתה של ניקיטה. בואו נראה את זה שוב. איזה עוצמה, וינקו עם קצות האצבעות מגיע לזה. אנחנו בדקה 28, זו ההזדמנות של פתח תקווה. הנה הביתה, וג'וש כהן! איזה שוער נהדר, עוצר את זה. אוחנה, מקבל את הכדור הזה, נותן את זה לקניקובסקי עם העקב. קניקובסקי שם, מוסר את זה לטוואטחה. טוואטחה בצד ימין, מחזיר את זה לקניקובסקי. קניקובסקי בשתי בעיטות! ושוב פעם ינקו במקום, ואנחנו נרד למחצית הזאת בתיקו 0. בלי יותר מדי הזדמנויות, בלי יותר מדי מצבים. צריך לצאת למחצית השנייה ולהתפוצץ. אנחנו עם 3 בעיטות מול 1 של פתח תקווה. ג'וש כהן, אוי ואבוי, אני לא מאמין, אני לא מאמין. ג'וש כהן נותן להם פה יופי של הזדמנות. הנה, הביתה גם תבוא, והפעם ג'וש מציל אותנו. כל כך לא אופייני לו. הרבה מזל, בואו נגיד תודה. ואיזה כדור נהדר. הנה, אחת על אחת, ג'וש כהן יוצא, ואיזה הצלה ענקית. אני לא מאמין שהוא לא הכניס את זה. איזה הצלה של ג'וש כהן. זה בדיוק מה שאמרתי מקודם, שאני לא מאמין, הוא שוער שמביא נקודות. ופלניץ', תראו את היציאה שלו קדימה, איזה טעות. ג'וש עם המרפק, מציל אותנו. ענק, ענק, ענק. חבשי יצא ורז מאיר ייכנס, קניקובסקי יצא ודולב חזיזה ייכנס. עכשיו טוואטחה עם הכדור, דקה 65, מוסר את זה לאוחנה, אבל הלחץ משתלם, איזה הזדמנות, אני לא מאמין, מה זה החור הזה? מה זה החור הזה? 1-0 למכבי פתח תקווה, אני... תראו באיזה קלות, אני רוצה שאני אראה עוד פעם את ההילוך החוזר, ותסתכלו על ההגנה. תראו איך השחקן, החלוץ, מקבל את הכדור, ועומד לבד מול ג'וש כהן, בלי שאף אחד מפריע לכדור להגיע אליו, ובלי שאף אחד מפריע לו לבעוט. בואו נראה את זה פעם נוספת, נחכה שהם יסיימו לחגוג על הפרצוף שלנו. טוואטחה עם מסירה לא טובה לאוחנה. עכשיו תראו את החלוץ, עומד לבד, מסתובב, אף אחד לא מפריע לו ופשוט כובש את ה-1-0. אוחנה יצא ונחמני ייכנס, דקה 75. עכשיו נחמני מקבל את הכדור הזה מניקיטה. איזה שחקן, נחמני עם המהירות ועם הפיזיות. מסתובב, נותן את זה לחזיזה. חזיזה עובר יפה, חזיזה בועט. חזיזה מחטיא, הזדמנות שלא תחזור על עצמה, אני פשוט... אין לי מילים כבר על ההחטאות האלה, זה כל כך גם לא מתאים לחזיזה, זה שחקן שכובש בדקות ה-90, ונחמני פעולה ענקית, נותן את זה לחזיזה, עם ההטייה, כל החצי שער פנוי, ואנחנו מפסידים את המשחק הזה 1-0, חבל מאוד, אנחנו מאבדים פה נקודות סופר חשובות, 4 בעיטות של פתח תקווה מול אחת שלנו, במחצית השנייה, חבל מאוד. הפועל תל אביב מביסה 3-0 את מכבי תל אביב בדרבי, וביתר מביסה 4-2 את קריית שמונה, זה נהיה משוגע, 3 נקודות מביתר שמטפסת למקום השני ו4 נקודות ממכבי תל אביב, זה כל כך צמוד. וכמו שאמרתי לכם בתחילת הפרק, במידה ותעמדו במטרת הלייקים, הפרק הבא הולך להיות מטורף. ולמה? כי הולכים לעלות 3 משחקים בפרק הבא. הראשון נגד הפועל באר שבע במקום הרביעי, השני נגד ביתר ירושלים במקום השני, 3 נקודות הפרש, והפרק השלישי נגד מכבי פתח תקווה בגביע. עכשיו כולם לייק, עכשיו!